מה קורה חברים? כאן אנחנו בסרטון של היום, ותגיד שלום אורח שלנו. שלום. וכאן חברים אנחנו מתחילים וואלה סדרה של ערוץ אוח. ליאוז די, כפי שאתם רואים הכותרת היא ריאל וברסה. אני כמו תמיד בברסה ביסקבורסו ביביקה קמוניו אוהדי ריאל, זה הסם אחלה אוהדי ריאל, גם אני הייתי אוהד ריאל, יש לי אפילו חולצה של קיליאן של היום, אחלה ריאל, אבל ברסה נגד ריאל הגמר המכריע, מקום ראשון נגד מקום שני, שמקום ראשון של ריאל ומקום שני. יאללה, אנחנו עכשיו ניכנס למשחק. תראו את ההרכב שלנו. בנג'מין, ככה קראתי לי כמו על השם שלי, לי קוראים בנימין, אבל כפי שאתם יודעים בנג'מין זה בנימין באנגלית. וואו, איך אני לא סובל את זה, אני תמיד שוכחת. בני איתמר מתקשר אליי, אז אני מצרף אותו, אוקיי? בני תגיד להם שעוד אורח מצטרף. טוב, חברים, עוד אורח יצטרף כאן, אז איתמר בן החורים, אוקיי, פרן טורס, אוזמן דימבלה, פדרי, מה איתמר, מה? מה אתה רוצה? חכו שנייה. ללכת לפארק? כן, אבל איתמר, רגע, איפה כאילו ליד הבית שלי? כן. אבל אתה יכול? כן. ליאוז, אבל יום שישי. הכי בא לי לעשות סיבוב עם הבימי. רוצה או לא? רגע, בילי, אתה רוצה לבוא איתנו גם, אני שואל את ההורים שלי? אחי, לא, אני לא יכול, בגלל שיום שישי. ליאוז, בגלל שיום שישי. חברים, עזבו את זה. יאללה, התחלנו. ליאוז, אני לא יכול, בגלל שיום שישי. איתמר, אני יכול. טוב, אז אני קודם צריך להטיל לטלפון שלי והסלבה, שיש לי רק 1%. מה ליאוז אתה רוצה עכשיו? אנה יכולה ללכת בבקשה? אוקיי חברים, חכו שנייה, לא נצאתי בחדר שלי בניה, עכשיו יש לי בליגת אלופות מול הביירן. מה ליאוז? בניה, עכשיו יש לי משחק ברצלונה מול הביירן מינכן בליגת אלופות. לי יש ברצלונה נגד ריאל. חברים התחלו ואיזו חטיפה של בנג'מין בעוד מרחוק, אבל טיבו קורטואה לוקח את זה. איזה קורטואה ימוס בזמן נמל שכחתי את השם, סליחה. לוקה מודריץ', איזה חטיפה של בנג'מין, מי זה 21? תכתבו לי בתגובות, מי זה 21 בברסה? ואיזה בעיטה, אבל כמו תמיד לריאל יש בלמים. איזה מספרת! איי, אבל יש לנו פסדור